רד, רד, רד למטה, רד למטה, טוב מאוד, טוב מאוד. בסדר גמור, איפה הכלים שלנו? פה, אין פה. אתה רואה אותה? הם הולכים שם מכות. תיזהר מה את סוחרת, מאחוריך, אתה לא מיירות. תהיו ערניים אחורה כל הזמן, ערנות מלאה פה עכשיו. וואי, זרקו שם הלוחם. העיפו אותו. איפה? קינמון, זעיר 4, נכנסים מהגרשוני להורדה. וואי, הם מכלים אותם במכות. קינמון קיבל. את מי? את הלוחמים על הגג.